כדי להוציא את המקסימום מהמצלמה המקצועית שלכם בזמן שהיא מחוברת למחשב, צריך להשתמש בכרטיס לחידה, יעני Capture Card. אבל, האם באמת שווה להשקיע על זה את הכסף, או אפשר להסתדר גם עם מוצר מאלי אקספרס שיעשה את העבודה? בואו נדבר על זה. אז ככה חברים, קודם כל למי שלא יודע, כדי לחבר מצלמה מקצועית ישירות למחשב, צריך לתרגם את האות שמגיע מהמצלמה למחשב, יעני דרך HDMI וכל מיני USB וכאלה שהמחשב יבין מה הלוז. בשביל הסיפור הזה נועדו כרטיסי לחידה, שיודעים לתרגם בעצם את האות הזה. אגב, למצלמות החדשות יותר כמו סוני וקנון יש להם גם תוכנות משלהם שמה שנקרא עושות את העבודה, מה שכן זה לא מבושל עד הסוף וזה לא באמת מיועד לדברים האלה, זה יותר לתצוגה מקדימה וכל מיני דברים כאלה, בגלל זה יש לאגים וכל מיני בעיות. כמובן שעם הזמן הדברים האלה ישתפרו, ואולי למצלמות העוד יותר חדשות יהיו חיים קלים יותר. נכון לעכשיו זאת הדרך הכי טובה לעשות את זה, וצריך כרטיס לחידה. וכדי להוציא את המקסימום מכל הדבר הזה, כמובן מחברים את הכל דרך תוכנה בשם OBS, ששם אתם שולטים בכל הפרמטרים ועושים את כל הדבר הזה בעצם אפשרי, ויכולים למשל להקליט ב-4K וכל מיני כאלה, 60 FPS, 30 FPS וכל מה שבא לכם. ונתחיל במוצר הראשון, הקמלינק של אלגאטו, כרטיס לחידה שלדעתי האישית בלבד, אני מאמין שזה המוצר הכי משתלם כלכלית לכל התרומה שהוא נותן. למה הכוונה? יש הרבה יותר יקרים ממנו וכנראה גם יותר טובים ממנו, ויש הרבה יותר זולים ממנו. אבל תמורה לכסף ולאיכות, נכון לעכשיו, לדעתי זה הכי משתלם. כמובן אני אסביר לכם גם במהלך הסרטון, ואתם תראו גם לבד למה. הקטע היחידי בו שחשוב לציין שהחמוד הזה אוהב USB 3 לפחות. יעני אם אין לכם חיבורים של USB 3, לא כל החיבורים הישנים 2 נקודה משהו, אני אפילו לא זוכר את המספרים המדויקים שלכם, סביר להניח או שזה לא יעבוד בכלל, או שזה לא יעבוד טוב. אז אם אין לכם חיבור USB לפחות 3, אז ביי שלום, המוצר הזה כבר לא רלוונטי לכם, אתם יכולים לצאת מהסרטון, או תחליפו מחשב. ואם אני כבר מדבר על המוצר הזה, חובה לפרגן למקום שקניתי ממנו, ולא, הסרטון הזה לא ממומן, כי אני קניתי את זה מהכסף שלי, אבל הם אחלה גברים שבעולם עם שירות נדיר, ותודה רבה לכם על השירות. הנה בבקשה אני מחזיר לכם. אז תכירו את StreamStore, חנות מעולה למיליון דברים שקשורים לסטרימינג, וידאו, כל מיני פתרונות לאלה ואחד דברים, ממליץ בחום. דרך אגב, יש מצב שאני אשלח להם שעשיתי לכם את הסרטון הזה, ואולי יתנו איזושהי הנחה, אז אם כן, יש לכם קישור בתיאור של הסרטון, אתם מוזמנים לקנות, ואם הצלחתי להוציא לכם הנחה, אז מה טוב, ותודה רבה לכם, אני ממש מעריך את השירות שלכם, אתם מהממים, והנה בבקשה פרגנתי לכם. מה שנקרא, בואו נתקדם. והמוצר הבא, זה הדבר החמוד הזה, Capture Card, מה שנקרא מאלי אקספרס. אין לי מושג אפילו כמה הוא עולה, אבל ממש כמה דולרים בודדים, נקרא לזה נגיד 100 שקל. בגדול זה אותו מוצר ועושה בדיוק את אותו הדבר, רק הרבה פחות איכותי. זה הכל. ועכשיו בואו נבין בכלל למה לעזאזל קניתי את הדבר הזה. קודם כל, במיוחד בשביל זה. נכון לעכשיו בכלל באופן כללי, כל הסרטון הזה מצולם דרך הקמלינק של אלגאטו. זה סתם שתראו, שיהיה לכם להשוואה לאורך כל הסרטון. אתם רואים אותו, כמובן אני אחרי זה אעשה לכם דוגמאות עם מצלמה ועם החמוד הזה מאלי אקספרס, מה שנקרא למען הסר ספק, שתראו בעצמכם את ההבדלים. אבל הסיבה העיקרית שאני קניתי אותו, כמו שאמרתי, זה בשביל התכנים האלה. לי היה חשוב לנסות לייצר בכמה שיותר פשטות את הדברים האלה, ולא רציתי כל פעם מחדש שעולה לי איזשהו רעיון לסרטון או בא לי לעשות משהו, להתחיל לבנות סטאפ שלם, לצלם על המצלמה, להעביר כרטיסים, להעביר הקלטות של סאונד, כל הדברים האלה. רציתי לעשות את זה קל, פשוט ונוח. זה מצחיק שאני אומר את זה שכאילו אני הרבה זמן לא מעלה סרטונים לעוקבים הקבועים שלי, מה שנקרא, אבל סתם שתדעו שאם לא שמתם לב, יש פודקאסט בערוץ בנפרד עם כבר מעל ל-33 פרקים שעלו, אז אני לא הפסקתי באמת לעלות תכנים, פשוט ספציפי ליוטיוב, קצת הורדתי הילוך, אבל על חשש, בקרוב אני אחזור ובכל הכוח מה שנקרא. אני לא יודע בכלל מה הקשר לדבר הזה לסרטון, אבל הוצאתי את זה. אז מה שנקרא, למען הסר ספק, בואו תראו מה ההבדלים בין האיכויות של הכרטיסים.
אז כמו שאתם יכולים לראות, ברור שהמצלמה היא יותר איכותית, וזה די מובן לכולם. אבל הקמלינק של אלגטו לא נופל ממנה בכלל. זה נראה מעולה, זה אוכל, ותאמינו לי, אני בן אדם שסופר מציק לו כל מיני דברים קטנים כאלה. אני מאלה שאם יש להם כתם קטן בטלוויזיה, אני מוכן להחליף טלוויזיה ולא משנה מה, אני לא יכול לראות את זה, כי אני רואה רק את הכתם הקטן הזה בפיקסל קטן שנשרף או איזה פגם בצבע. אז לי הדברים הקטנים האלה נורא חשובים, פלוס אני בתור צלם שמכין תוכן על עולם הצילום וכל הדברים האלה מסביב, לא יכול להרשות לעצמי לצלם או להכין או להעלות משהו שהוא לא נראה טוב, כי אחרת מי שיראה את זה יגיד, רגע, הוא לא מסוגל לעשות את זה לעצמו, למה שאני אשלם לו כסף כדי שהוא יעשה לי? אז איכות זה משהו שאני לא מוכן להתפשר עליו, ובגלל זה הבחור ההוא שלנו מאלי אקספרס הוא סבבה, הוא אוכל, אבל זה כאילו ליד ופה זה נגמר. ועכשיו מה שנקרא, בואו נדבר תכלס. האם בכלל שווה להשקיע על הדבר הזה? אז התשובה היא פשוטה מאוד, כן ולא, ותלוי למי. וכמובן שאני אסביר. אם למשל אתם גיימרים, אוקיי? נצא מנקודת הנחה שאתם מצלמים את עצמכם, משחקים בסרטונים, ויש אתכם במסך קטן כזה בצד למעלה, וכאילו, גם ככה זה לא נראה להיט, וזה כל הזמן במסך הקטן הזה. אז כנראה שהחבר הזה מאלי אקספרס יעשה את העבודה. יש מצב שאפילו חיבור דרך המחשב ישיר יעשה את העבודה. אבל אם אתם כאילו קניתם כבר מצלמה מקצועית כדי לעשות את הדברים האלה בצורה טובה, אז אני כאילו די מצפה מכם להשקיע עוד טיפה כדי לעשות את זה הרבה יותר טוב. חוץ מזה שאם ואתם למשל, לדוגמה, תרצו אשכרה לשבת ולערוך את הסרטוני גיימינג שלכם, אתם יכולים ב-OBS לחבר כאילו בקנבס מסך הרבה יותר גדול שמצלם בנפרד את המסך מחשב שלכם ובנפרד את המצלמה, ואז בעריכה יש לכם שתי אותות, כאילו שתי מצלמות ביחד, ואז אתם יכולים להוציא קטעים הרבה יותר טובים ובאיכות הרבה יותר גבוהה. למשל, אם אתם אנשים שעושים פגישות עסקים בזום וכל מיני דברים כאלה, טימס וכו', סביר להניח שאם אתם כבר השקעתם וקניתם מצלמה, ואפילו לא השקעתם ואתם משתמשים בחמוד הזה מאלי אקספרס, כנראה שאתם תהיו ב-90% יותר טוב מכל האנשים שהצטרפו אליכם לפגישה, וכולם יגידו, וואו, איזה איכות, איזה נדיר. ופה גם, אותו דבר, אם אתם כבר קניתם מצלמה ועדשה ועשיתם את ההשקעה הזאת, תקנו כרטיס לחידה נורמלי, פשוט מאוד. זה לא שהוא לא עושה את העבודה, הוא עושה בדיוק את המטרה שלו, פשוט לא מספיק איכותי, ונראה לי קצת מוזר לא להשקיע עד הסוף אם כבר שמתם כסף. אגב, דבר נוסף ונורא מגניב לגבי הפגישות האלה, שתכלס רלוונטי לשתי הכרטיסים, כי זה רק הקונספט. כל פעם שעליתי לפגישה שאני מחובר עם מיקרופון ומצלמה מקצועית והכל נראה כל כך פיין וטוב, אני אומר לכם שכולם בהתחלה אומרים וואו, איזה יופי, איזה נדיר, וטכנית, אם זאת פגישת מחירה, 30% מהמחירה כבר ביצעתי רק בזה שאמרתי להם שלום בצורה האיכותית הזאת. מה שנקרא סקירה די מוזרה, כי בסופו של דבר לדבר על המוצר הזה זה 30-40 שניות, כי המוצר הזה ישן וכולם מכירים אותו. הרעיון פה זה היה פואנטה ללמה אני ממליץ להשתמש בו, או אתם, אם אתם רוצים לחסוך, ראיתם, אפשר, זה עובד, הכל טוב, לא חייב להשקיע, אבל באמת, אם כבר מה שנקרא, אז כבר. אז יאללה חברים, מה שנקרא, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, יאללה ביי.